מישהו קורא לו תקלה, עוצרים לידו, עוזרים ומתקדמים הלאה. שיהיה בהצלחה לכולם. זו התקופה העמוסה ביותר בשנה עבור האנשים האלה, מנהלים ועובדים בבזק בינלאומי. יש לנו דברים שאנחנו עושים מעבר, לא רק עבודה, אלא מעורבות, ממלא הרבה מאוד רוח ומוטיבציה. אבל גם עומס העבודה לא עצר אותם מלדווש ערב החגים את רכיבת ההזדהות הזאת למען הילדים המאושפזים במרכז הרפואי שניידר. זה מחמם את הלב, זה מאוד מאוחד. העזרה והתרומה והתמיכה שלכם, זה מחזקת אותנו, מאוד עוזרת. אז באמת תודה לכם. אתה יודע שזה ההנאה של התורמים ושל המתנדבים היא יותר גדולה מאשר של אלה שמקבלים מאיתנו את התרומה הזאת. וכשרוכבים למען הילדים עושה רושם, מדובר ברכיבה מהנה במיוחד. קיצור, היה פה אחת טיול, חצינו את הירקון, ראינו נופים, ראינו הרבה שבילי עפר, ותראה איזה כיף, משקים אותי, יום כזה רטוב היום. אהלן, בראבו לשניידר, כל הכבוד. הם חזרו, החמודים שלנו. עובדי בזק בינלאומי נרגשים, נדמה שאף יותר מהילדים. איזה ספורטאי. אתם רוצים בלונים? יש לנו הפתעה בשבילכם היום. אתה רוצה בלון? שלא למצלמה הם מדברים על שליחות, על נתינה, על החיבור בין חברת ענק מצליחה ומובילה. איך קוראים לך? לבין הילדים הרכים האלה. וואי, כמה בלונים. מאז שאנחנו פה, לא היה לנו כזה יום כיף. זה מחמם את הלב, זה מרגש, זה... גם מה שאתה לא מגיע לכאלה מקומות, אתה לא יודע שיש אנשים כאלה. זה בשבילך. ואיזה מתוקן. החיבור הזה בין עובדי בזק בינלאומי לילדי בית החולים שניידר הפך כבר למסורת. חזק. כל הכבוד. החיבוק הזה קורה כל השנה. הוא קשור רק לאהבה האדירה, לאור, שמכניסים עובדי חברת התקשורת המובילה בישראל אל חייהם של הילדים האלה המרותקים למיטתם. פשוט אין לי מילים כמה להודות להם. הלוואי ובשאר החברות ובשאר האנשים היו גם כן עוזרים ככה. תודה. פשוט תודה.